והסגולה הוא כוח קדוש פנימי מונח בטבע הנפש ברצון השם, כמו טבע כל דבר במציאות, שאי אפשר לו להשתנות כלל, כי הוא אמר ויהי, ויעמידם לעד לעולם. אז הדבר הראשון, החלק הראשון שהוא עושה את הקישור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה הסגולה. הסגולה האלוקית, הסגולה שלנו, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו ולא משנה מה. שזה דבר של טבע. כמו שטבע לא משתנה, ככה גם הסגולה של עם ישראל לא משתנה. והדבר השני הוא עניין הבחירה. זה תלוי במעשה הטוב ובתלמוד תורה. כלומר, הביטוי החיצוני, הפעולה שלנו כשומרי תורה מצוות, של לומדי תורה, אז יש סגולה ויש בחירה. שני הדברים האלה, שני החלקים האלה, הם אלה שעושים בעצם את הקישור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אני מדלג, כדי אחרת לא נספיק. נדלג פסקה אחת. והשם יתברך, הנוהג בחסדו בכל דור, מסדר הוא את סדרי הנשמות הצריכות להופיע בעולם, לפעמים כוח הבחירה מתגבר, וכוח הסגולה עומד במצב העלם ולא ניכר, ולפעמים כוח הסגולה מתגבר וכוח הבחירה עומד במצב הנעלם. וכל עיקרה של ברית אבות שאיננו פוסק אפילו כשתמה כבר זכות אבות, הוא בא מצד כוח הסגולה. ובעקבתא דמשיחא מתגבר ביותר כוח הסגולה, שהוא תוכן זוכה חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. כלומר, לא מצד הבחירה שהיא באה מצד המעשים הטובים שבבנים ומצד התשובה, אלא למען שמו, המתגלה על ידי זכירת חסדי אבות. כן, כלומר שלפעמים מה שמתגלה בעם ישראל זה כוח הבחירה, שהבחירה שאנחנו פועלים כמו שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, שומרי תורה מצוות וכו' וכו'. ולפעמים מה שמתגלה בתורנו זה לא עליו דווקא כוח הבחירה, אלא כוח הסגולה. כלומר שמה שמקשר בינינו זה לא תלוי במעשינו. והרב קוק אומר פה שבעקבת את המשיחה, הכוח הסגולה הוא זה שבא לידי ביטוי. מה עם כל העניין של הנעמה דקיסופה? שכאילו אנחנו עושים את אנחנו צריכים לקיים את המצוות, כי אחרת יהיה לנו, כאילו אנחנו נתבייש מזה שנגיע למעלה ולא יהיה לנו מה להגיד. זה לא אומר שאין שכר ועונש. זה לא אומר שאין שכר ועונש, אבל זה אומר שעדיין, למרות שהביטוי באופן חיצוני, אז כלפי חוץ זה נראה כאילו שאין לנו קשר לקדוש ברוך הוא, אבל באמת, באופן סגולי יש לנו. וזה לא תלוי במעשים שלנו. אומנם לפעמים מתגבר חושך כזה שמפסיק את הופעת הסגולה גם כן. כלומר, עד כדי כך חשוך, עד כדי כך הריחוק בא לידי ביטוי, שעד כדי כך שאפילו הכוח הסגולה לא בא לידי ביטוי. ובדורנו נתרבו נשמות רבות, שאף על פי שהן שפלות מאוד בעניין הבחירה, ועל כן הם נגועים במעשים רבים ובדעות רעות מאוד השם ישמרנו, מכל מקום אור הסגולה מאיר בהם. על כן הם מחבבים מאוד את כללות ישראל וחושקים בארץ ישראל, ובכמה דברים טובים ועיקרים מהמידות שהם באים מסגולת ישראל בטבע נפשם הם מצוינים בהם. אפשר ממש לראות את זה היום. כן? שאפילו שאנחנו נמצאים בדור כזה שכוח הבחירה, התורה, המצוות וכו', אנחנו רחוקים מאוד ממה שהיינו, שקדוש ברוך הוא היה מצפה מאיתנו. אבל כוח הסגולה קיים. ולכן גם כאלה שהם רחוקים תורה המצוות, הם דברים שהם קשורים לסגולת ישראל, משמעותי להם, חשוב להם. הם מוכנים למסור את הנפש למען עם ישראל, הם מוכנים להילחם למען מדינת ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל. גם היום. לא, מה פתאום? זה לא נכון. לא נכון, מה פתאום? עד רבה. כן, סתם, תראה, בכל מבצע צבאי, בכל מבצע צבאי שזה, יש למעלה מ-100% גיוס. אנשים באים ומתנדבים, רוצים להתנדב ולבוא ולהילחם,
ולמסור את הנפש, כפשו אותו. על, על, על מה? הם לא שורים את רוב המצוות, הם לא... זה על מה? על מה? גם היום? כן, גם היום. ודאי, גם היום. ודאי שגם היום. אתם לא תקשורת שיש סבבה. הם רוצים סבבה. זה... על... זה ביטוי קטן, קטן. קטן, וגם, וגם... כולם, כולם מתייצבים. פה הסגולה, פה אתה רואה. פה הסגולה מתגלה, נכון. שם זה הסגולה האמיתית. נכון מאוד. סגולה, אבל בחירה, לא? לא, בחירה זה אומר שהם לבחור בתורה, בתורה ובמצוות. פה הם לא בחרו את תורה ומצוות, אז מה מניע אותם להיות קשורים לעם ישראל, לארץ ישראל? זה משהו פנימי, זה משהו פנימי. זה משהו שאפילו לא מודעים אליו. כן, הם לא... אז, אז בעקבת הדמשיך, אומר הרב, הכוח הסגולה הוא זה שבא לידי ביטוי. ונשמות כאלה, אם יזדקק, טוב, אני מדלג, אנחנו פשוט לא נספיק, לא נספיק, לא נספיק, לא נספיק, לא נספיק. אני מדלג בעמוד, בחלק בצד שמאל, באמצע, והשם יתברך, בסדר? השם יתברך יודע שלא את כל הפושעים אני מקרב, כי הם אותם שאני מרגיש שכוח סגולי גדול מונח בפנימיותם, ודרכים רבים ישנם לידיעה זו, ספרים גדולים צריכים לכתוב בזה כדי לבאר גם רק שמץ מהדבר הגדול הזה. כלומר, את מי אני מקרב? את מי שאני מרגיש שבאמת יש בו כוח סגולי שנמצא שם. אבל מי, הוא אומר, כן, הוא אומר, ועל אותם שכבר איבדו גם את הסגולה הפנימית שלהם לגמרי, שלצערנו הרב יש כאלה, אמר דוד המלך עליו השלום, הלא מסנך השם אסנה. ובדרך כללות מסרו לנו חז"ל סימנים על זה, כן, על ערב רב, נשמות של ערב רב, נשמות, נפשות, כן, כאלה שהם באמת באמת כבר יצאו מגבול ישראל. יש מקום שהרב קוק כותב באיגרת אחרת, שמישהו אומר על זה שמישהו ירד מהארץ, עזב את הארץ. אז הרב קוק אומר, אולי זה טוב. אולי, רגע, אולי זה טוב, כי אולי התגלה שבאמת האור הסגולי שבו כנראה לא כזה רציני, כנראה הוא כבר איבד גם את האור הסגולי שבתוכו. והמינים והכופרים, המינים זה הנוצרים, והכופרים, על פי רוב איבדו גם את הסגולה הפנימית. טוב, ומידה זו, אולי, יכול להיות, אני לא יודע. ומידה זו נוהגת ברוב הדורות. כל מה שאמרנו עד עכשיו זה נוהג ברוב הדורות. אבל דור של עקבתא דמשיחא הם יוצאים מכלל זה, שהם כדברי תיקוני הזוהר, טוב מלגב וביש מלבר. הם טוב, יש טוב מפנימי ובחוץ יש רע. והם חמורו של משיח, שנאמר עליו אני ורוכב על חמור. והכוונה, למה, מה זה חמורו של משיח? שהוא השלב שלפני בו משיח. הכוונה כמו חמור, שמבחוץ יש בו שני סימני טומאה. הוא לא שוסע שסע, והוא גם לא מעלה גרה. אם כן, הטומאה בולטת בו יותר מבחזיר וגמל וכיוצא בו. כי חזיר יש לו סימן טומאה אחד, סימן טהרה אחד, הוא מפריס פרסה, הוא שוסע שסע. וגמל יש לו סימן טומאה אחר, שזהו מעלה גרה. שיש בהם סימן טהרה אחד על כל פנים. ומכל מקום, בחמור, יש בו בפנימיותו עניין קדושה גם כן. שהרי הוא קדוש בבכורה. נכון? קדש לי... פתח כן, פתח חמור תפדה בסן, נכון? כלומר, גם החמור יש בו צד של קודש, אלא שהצד הזה הוא לא נגלה. הוא טוב מלגב, הוא ביש מלבר, כמו הדור של עקבתא דמשיחא. כמו שהתיקוני זוהר אומר על דור של עקבתא דמשיחא. ועניין מה שהתורה אמרה על זה שם, קדש לי, הוא גדול מאוד מאוד. וכן הן הנשמות של אותם שהסגולה הישראלית לבדה מתגלה בהם עקבתא דמשיחא. ולהם יש תרופה. זאת אומרת, יש כאלה שאין להם תרופה, שיש בהם
שהם פרשו לגמרי. אפילו הסגולה הפנימית הזאת לא, לא קיימת. אבל יש כאלה שבאמת זה עמוק עמוק עמוק. אתה לא רואה שום סימן טהרה מבחוץ, כמו החמור. כן, הוא נראה תמה לגמרי. אין לה שום סימן טהרה. אבל באמת הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את הסוד. זה סוד. שהחמור יש בו קדושה. וצריך לפדות אותו. ולהם יש תרופה, אף על פי שיש בהם סירחון גדול, וחושך רע וכבד מאוד. אמר על זה רב יוסף, יאיתי ואזקי דאיתי ובתולי דקופיתא דחמרי. כן, כידוע, נכון, הגמרא אומר, יש מהחכמים שאמרו, שכשיבוא מעקפת הדמשיכה, אז יהיה צרות גדולות מאוד, אז יש מהחכמים שאמרו, יאיתי ולא אחמיני, כן, אני שיבוא ואני לא רוצה להיות שם. בגלל הצרות הגדולות שיהיו שם, בעיקר צרות רוחניות. ורב יוסף מה הוא אומר? לא, יאיתי ואזכה, ויאיתי ובתולי דקופיתא דחמרי, הלוואי שאני אזכה, אני אזכה, שיבוא המשיח, ואני אזכה לשבת בצל של ההר, של הגללים של החמור שלו. כן, טוב, יש הרבה מה לדבר על זה, על ה... מה זה צל של ההר של ה... זה רק אומר, זה לא, רק, זה לא החמור, זה הגללים, זה לא הגללים, זה הצל של הגללים. סימן שיש שם הר של הגללים. למה יש הר של הגללים? כי החמור עומד, הוא לא זז. כלומר, משהו תקוע שם, כן? משהו תקוע, אין, בדרך כלל אין הר של הגללים. בדרך כלל החמור הולך והוא מפזר את הגללים. זה שיש הר כי הוא עומד. הכל תקוע, הכל תקוע במקום, ולמרות כל זאת, למרות שיש פה צל של הר, של גללים, שתקוע במקום, רב יוסף רוצה לשבת בצל של ההר הזה. דורשי רשומות רצו להגיד שאולי הר של צל זה אותיות הרצל. ורב יוסף כן? אבל זה חמורו של משיח. ורב יוסף היה דרכו להביט על הפנימיות. כלומר, הוא, יש לו עיניים פנימיות, רב יוסף גם היה עיוור. הוא לא מסתכל על החיצוניות בכלל של הדברים, הוא רואה רק פנימיות. התבוננות פנימית. אז רב יוסף היה דרכו להביט על הפנימיות ותלה גדולתו בגדולת ההוא יום הדקגרים. טוב, זה נפתוח עכשיו עוד לינקים. ואמר על אמו, יקו מכמה שכינת הדעתיה. ואמר על עצמו, לא תתני ענבה, די כהנה. טוב, שוב, כל אחד זה, כל משפט פה זה גמרא אחרת. אף על פי שמצד החיצוניות נראה הדבר לגאווה חלילה, אבל בעל סגולה נפשית שכמותו, עליו השלום, אמר זה בכל מילוי הקדושה והענווה האמיתית. מנן ותנותו של אדון הנביאים עליו השלום ותלמידם המלוכים בדרכיו. טוב, בכל אופן, אז רב יוסף, כן, מה שהרב פה אומר, נראה לי הוא רומז פה, שהוא רוצה להיות מתלמידיו של רב יוסף. שהוא... יש לו את היכולת הפנימית הזאת, יכולת ההתבוננות הפנימית הזאת, של לראות את הפנימיות של הסגולה. שאפילו שכלפי חוץ זה נראה שזה ביש מלבר, אבל באמת זה טוב מלגב. והטוב הפנימי הזה הוא זה שצריך, אליו צריך לשים לב, אליו צריך, אותו צריך לרומם. כן, יש פה איזה קטע שדילגנו. אז הרב אומר שם ש... התפקיד של הצדיקים, של אלה שיש להם את היכולת ההתבוננות הזאת, היא לרומם, להעצים, להעצים את הטוב הנסתר, שלא נגלה כלפי חוץ. להעצים אותו ולרומם... מה? את הזיקה הפנימית. נכון, ולרומם את הטוב, כדי שהטוב הזה, להוציא אותו מהכוח אל הפועל, להוציא אותו מהחשיכה אל האורה, ולגלות, ובעצם לגלות גם לאלה שמחזיקים ב... סגולה הפנימית הזאת, גם אם לא מודעים לה, להגלות להם שבאמת, באמת, באמת, בתוכם, בתוך תוכיותם, הטוב מוחלט. זה מה שבלעם הרשע מגלה לנו בפרשה הזאת. הוא מנסה לדבר על החיצוניות, מנסה להסתכל על האוהלים, על הזה, מסתכל להסתכל, לחפש חטאים, לחפש את הרע שבעם ישראל. והקדוש ברוך הוא מגלה דרך הפה שלו, שכל כולו, כל עם ישראל, הפנימיות היא טובה. וזה באמת העיקר. חזק וברוך.